איזה שנץ. אוי, איזה שנץ טוב. דברים אדירים. מה יש? לא! לא אתה שוב! לא, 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 אני לא מוכן. רגע. הצפיות! אך, הצפיות, הצפיות, הצפיות. טוב, נו. אוקיי, אז אני חושב שהגיע הזמן לפרק 2 של הרפתקאת המלכודות. זה לא הולך להיות כיף. בוא נגיד בפעם הקודמת שקצת, אבל טיפה התעצבנתי. לא! What the fuck? וזה היה טיפי, טיפי לא הוגן. מה אני אמור לעשות? מה זה החרא הזה? אני לא מבין! אבל אני חושב שיהיה בסדר. בטח אתם שואלים למה זה הולך להיות בסדר? אני לא יודע. ואתם בטח ובטח שואלים את עצמכם מתחילת הסרטון. עידן! מה זה הכרית הגברית הזאת? איפה קנית אותה? אז אני אגיד לכם. יותר לי 4.99. That's a great price. That's a great offer. That's a great price. וכן, הקטע הזה גם כן לא מוכר לכם סתם. אבל בכל מקרה, זה שלי. כן חברים, אז חזרנו, הרפתקת המלכודות 2, שיהיה לנו בהצלחה, המשחק הכי לא הוגן שיש בעולם, אבל אני חושב שיהיה בסדר. בואו נעשה את זה. מה זה ממכר? טוב, מוטה קטן, אני לא התגעגעתי אליך. פעם קודמת, איפה הפסדתי? אוויר, אוויר, אוויר! שיט, נכון. אני זוכר מה יש כאן. פה הטריק, פה הטריק, שימו לב! כמה זמן לא שיחקתי במשחק הזה. אוקיי, אוקיי, ולפה לעצור! ויה! לא! יש! יש! אוקיי, אוקיי, רגע. רגע! רגע! יא! יש! או, רגע, רגע. אוקיי, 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 אוקיי. מה עושים, מה עושים? רגע, אני יודע. נכון, צריך שם, צריך שם, צריך שם. קאקי! אוקיי, אוקיי. אינדיאנה ג'ונס. אתם מוכנים? בוא'נה, המשחק הזה טיל. מי שלא ראה את הפרק הקודם, מפסיד. לינק למטה. תנו בלייק אם אתם רוצים שאני אמות ואפסיד. אני רואה את הלייקים עולים! אוקיי, אוקיי, משחקים טטריס, משחקים טטריס, אני זוכר את השלב הזה. עוד לא הגענו לשלב שהפסדנו בפעם קודמת, כמובן שכל פעם שאתה מת צריך לעשות הכל מההתחלה. לא כיף בכלל אם אתם שואלים אותי. אחד, שתיים, שלוש, מספיק שלוש. הנה, הנה, קדימה, קדימה, תפתחו לי את השער, תפתחו לי את השער, תפתחו לי את השער לעולם הבא. קדימה, קדימה, נו מהר, זה שיבואו הג'חלונים האלה! נו כבר, מה אתם עושים? אומייגאד, הם הולכים ב... הם עושים אבא נגילה. אבא נגילה, אבא נגילה. מישהו רואה מה קורה פה? אבא נגילה, אבא נגילה, אבא נגילה ונשמחה. אבא... אוקיי, אוקיי, אוקיי. בוא נעשה הפעם יותר. מסיק. לקפוץ! יש! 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 אוקיי, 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 אוקיי. ששש... אני זוכר את השלב הזה? אני זוכר את השלב הזה? מה, מוזיקה? מה, אני לא יכול עם המוזיקה הזאת. אוקיי, אוקיי, ו... למעלה! למטה! טה-טה-טה-טה-טה-טה! טה-טה-טה-טה! קדימה, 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 קדימה! זירות קוצים, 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 קוצים! יש! יש! אוקיי, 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 לשאוף אוויר... לא! אוקיי, לברוח, לברוח, לברוח! וואט דה פאק! רגע, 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 לא! מה זה? אוקיי, הבנתי, הבנתי. אוקיי, למעלה, למעלה, למעלה! אוקיי, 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 למטה, למטה, למטה! למעלה, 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 למעלה! אוקיי, אוקיי, מה זה? מה זה? מה זה? לא, רגע, אני תובע! אוקיי, אוקיי, אוקיי. לא! מה קרה? מה קרה פה? למה החלנית שלי עושה פצצות? רגע. אוקיי. לאן צריך ללכת? לפה למטה? מה? מה קורה פה? אני צריך ללכת שמאלה? הבנתי, הבנתי. אוקיי. לברוח, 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 לברוח! אני לא מבין, אני צריך מה? לא להתפוצץ? אוקיי, רגע, רגע.
טוב, בוא נעשה את זה מהר. הצלחתי, אוקיי, מה עכשיו? מה עכשיו? אוקיי, אוקיי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. מה עכשיו? מה עכשיו? דרך הצד שני. אוקיי, מה עכשיו? מה קורה? מה קורה? מה? אוקיי. רגע, רגע, הבנתי את הקטע הזה, רגע. עכשיו פה הוא בא, אוקיי. עכשיו צד שני, צד שני, צד שני. אוקיי, אוקיי. מה עכשיו? למטה, למטה, למטה. סמקרס! נו באמת. קסמים! אוי, יאללה, גם כן המשחק הזה, אין לי כוח אליו באים אימא. ואת זה כבר ראית. וכאילו, אני יודע מה הולך לקרות, ובכל זאת אני נפסל, כאילו, הרמת אינטליגנציה שלי פה. אוקיי, אוקיי. ורע, רע, רע, רע. ו... טו, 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 טו. לקפוץ! יש! יש, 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 אוקיי. דה, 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 יש! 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 דה, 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 אומייגאד, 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 זה הגאוני. אוקיי, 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 צוללת. לכאן. לכאן. יש. אוקיי, אוקיי, אוקיי. שמאלה. ימינה. ועכשיו להיזהר. להיזהר. ו, שמאלה, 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 שמאלה. ועכשיו מה? למטה, למטה, למטה! מה זה? אני צריך להיצמד צד שני, אני באמת לא מבין. בוא ננסה רגע, בוא ננסה. ימינה. יופי, שמאלה. וימינה, ימינה. יש! יש! אומייגאד, אני לא מאמין שהצלחתי. אוקיי. או! או! מה... מה הלוז? מה אני עושה? אני אמור להיכנס לשם? What the fuck? אז בוא נעשה פה, אני יודע מה לעשות, אני אעשה... אהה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 ה טוב, טוב, טוב. שנייה, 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 שנייה. ושמאלה! יש! פאק יו! יש! אותו עניין. לתת לזה להתפוצץ ולברוח. אוקיי, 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 אוקיי. יואו! דקה! יש, אוקיי, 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 שנייה, שנייה. קיר נופל, עידן קופץ, ועובר שלב. אוקיי, אוקיי, זה די ברור, זה די ברור. ועכשיו! יש! יש! וייט, וואט? למה יש מוזיקה מפחידה? בואו... טוב, בואו ננסה, אני יודע. רע! אני מחליק! אז מה לעשות? לקפוץ מהר? אוקיי! יא! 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 מה זה? לא! הקופיה נעלמה לי! הקופיה נעלמה לי! היא נמסה כי היא קרח! המשחק הזה עושה לי... 2 hours later. יש! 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 אוי שיט, לא עוד פעם זה. רע! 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 רע!
להאמין. פעם אחרונה. פעם אחרונה. I don't think so, pal. קדימה. קדימה. קדימה! אוקיי, שנייה, שנייה. בואו נעשה רגע חימום. יא! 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 שי! יא! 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 די עם זה! אוקיי, הבנתי, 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 הבנתי. די, לא רוצה יותר, לא בא לי, לא רוצה, לא מסוגל לעבוד את השלב הזה, אוקיי? זה אולי יהיה פעם אחרת, אולי לא, לא בא לי יותר. שיהיה לכם לילה טוב, ערב טוב, בוקר טוב, לא משנה מתי אתם רואים את זה, תנו בלייק, כי אם לא נגיע לסט אלפים לייקים אני לא נוגע במשחק הזה בחיים. תנו בסאב, אוהב אתכם המון, את המשחק הזה אני שונא. נתראה בפעם הבאה, אני חוזר לישון, ועד אז, יאללה ביי!